הנה. שלום לברוך. שלום שמעון. מה שלומך? בסדר. על מה אתה רוצה להרצות? לדבר היום אני רוצה לדבר בעקבות, קודם כל היום זה 4 לספטמבר. כן. בערך איזה שבועיים או שבוע, 10 ימים מאז מלחמת צוק איתן, והמשק הישראלי הפסיד הרבה בכלכלה. בעקבות המלחמה. בעקבות המלחמה. גם הנזק לתעשייה ולכלכלה הישראלית, אובדן תיירות ומסחר וכל ימי העבודה שהלכו לאיבוד, ובמקביל ההוצאות של הצבא שהשתמש בתחמושת ובימי מילואים של אנשים, גם התיירות נפגעה. גם התיירות נפגעה וכל המשק סבל מזה, והיום צריכים לתת את מקורות מימון לכלכלה הישראלית, או למשל אם מדברים על עוטף עזה, כל עוטף עזה שם שאפילו עד אשקלון סבלו יותר מהאזרחים הרגילים בישראל. אז נוצר חור בגירעון שצריך לממש אותו, ואני חושב כאחד שלמד כלכלה וכלכלה מערבית, אני מאמין בכמה נקודות שיכולות זה מצלם? כן. אני מאמין בכמה דברים כמו קפיטליזם או סוציאליזם, תלוי על מה מסתכלים. ועלה לי איזשהו רעיון שלמשל המשק הישראלי, הרי המחאה החברתית לפני 3 שנים הדביקו את ההון שלטון למשל עולם תחתון. ואני רוצה לדבר על זה שזה לא מה שזה קורה, פשוט מאוד בכלכלה, אם יש אנשים שמושכים את הכלכלה כלפי מעלה, לא צריך להפריע להם ולא לקחת מהם המון מיסים, אלא לסדר את זה ככה שהכסף הישראלי לא יברח לחול בהשקעות בחול, אלא שישקיעו אותו בארץ. יפתחו עוד מקומות עבודה, עוד תעשיות ועוד הייטק וכל זה. והרעיון שלי הוא מאוד פשוט. למשל, היום ידוע שהמעמד הביניים עד לעשירים מגיעים למדרגות המס של 50% מס. אז מה אתה מציע לעשות? אז זהו, אני מציע שהמס יהיה מדורג עד 25%. לכולם. לכולם, ואז הטייקונים או האנשים עם הכסף שמרוויחים טוב ועושים עסקים טובים, ישלמו למס הכנסה למדינה 25%, ו-25% שהם היו אמורים לתת... ינתנו לעשירון התחתון. לא. אז מה? שה-25% הנותרים שהם היו אמורים לשלם מס הכנסה, ילך לטובת השקעה שלהם בתעשייה, בחברות, בבורסה, לא משנה מה, בארץ, ושלא יוציאו את זה מהארץ. ואז יתווספו יותר מקומות עבודה והכלכלה תהיה יותר יציבה, כן. יפה. טוב. זהו, מספיק שוב. טוב, ברוך, תודה לך. יאללה. תודה.